תחנות שחקים, כאן קודקוד. הגיע העת להשיב את הניצחון לגבולה הצפוני של המדינה ואת תושבי הצפון היקרים לבתיהם. הלילה יוצאים כוחות אוגדה 36 להשמיד את תשתית הטרור של ארגון חיזבאללה. מאחורינו עם ישראל. בליבנו חללי המלחמה, אזרחים וחיילים, החטופים שטרם שבו ובני משפחותיהם. נקה באויב בעוצמה ובנחישות. אין אתגר שלא נוכל לו, אין משימה שלא נשלים, ובאללה.